שלום, אני פטל, ברוכים השבים לקרסיס קור פאנל פנטזי 7. פעם שעברה השגנו את המצרכים שצריך בשביל המריצה, ונשאר רק דבר אחד, שזה נמצא הספר אורו, שזה נמצא בקסדה שהילד הזה מצא. שאני מצא, סליחה, שהילד הזה איבד. אז בואו נלך לשם עכשיו. עכשיו אני ראיתי, קראתי שאני יכול למצוא פה עוד דברים. זה נראה לי מה שאני מחפש כרגע. נראה אם אני יכול למצוא פה עוד דברים. לא, כנראה ש... אתה כתוב שאפשר למצוא. טוב, זה כל מה שיש. יכול להיות שהמסכה הזאת היא התיק שהילד דיבר עליו? יש משהו בפנים. איך לזאת מריצה? הנה זה, זה התיק שלי. אז כאן הפלתי את המסכה, את הקסדה. אני שמח שמצאת אותה. למה שמת את זה בתוך זה? בתוך זה. כי אף אחד לא חושב שיש אוצר שנכבה בתוך קסדת צבא של שינרה. זה נקרא חוכמת רחוב, בחור גדול. אוקיי, שם הכל. למה שלא נלך ל... לאיפה שארת נמצאת? אני הולך הביתה. מה, אתה לא בא גם כן? כן, בטח. אני יודע יותר טוב מזה. אני אשאיר את הכל לך. בוא נעשה את זה שוב. תוך שתמצא עוד דברים, תחפש בכל רחבי מדגר. להתראות. איך שאני צריך לראות את ארת, בטח מחכה לי. אולי עכשיו אני יכול למצוא דברים. אז עכשיו כתוב שאתה יכול למצוא פה דברים, וכרגע לא מצאתי כלום. טוב. רגע, מה זה היה? מה אני אומר נכון? נכון, שאת היצור הזה שכחתי. זה למעלה. אתה מבין מה אני אומר נכון? תשאר איפה שאתה עכשיו. כל אוקיי, בן. ברוך הבא זק, אני אקיים יש לך הכל. בוא נכין את מריצת הפרחים הזאת. המחומרים ניתנו לארץ. נראה ממש טוב, החומרים מתאימים בצורה מושלמת. Not quite what I expected. Really? I think it's fine. It's all about the flowers anyway. I want a nicer one. Stop being so picky. A tiny little wish. That's all. They're tiny, but you have lots, right? That's right. Wanna hear? How many you got? 23? Write them down, so I don't forget. There are new developments. What? Headquarters, now. זה דיבר איתי עכשיו. ספירות? Work stuff? Sadly. איך הספיקה לכתוב 23? משאלות. Legions of monsters have spawned near a regional Mako reactor. The workers have all gone missing. Local soldier operatives have also vanished. The company is dispatching additional operatives to investigate the matter. You and I, that is. Roger that. What's wrong? Well, you know, I thought you found something out about that other matter. The missing operatives were the ones tracking Lazard.
Also, they had reported a strange pod-like device in the area. Is that Hollander's? Probably the same device that was stolen in Modeoheim. Meaning? Lazard, Hollander. And Genesis? We'll have to go see them. Hmm. Let's go. First, go to the soldier floor. We'll depart as soon as you and the rest of the men are ready to go. Understood. Our orders are to investigate the reactor. Mm-hmm. They mention nothing of old friends. Depending on what happens, I may abandon Shinra. Huh. Until then, I'll remain loyal to the soldier. זה אומר שנצא רק כשאנחנו מוכנים, ונראה שאף אחד בא. אוי, זה כשאמרתי שאתה הולך למשימה חדשה עם סקירו. גם לי קיבלתי פקודות לחקור את הריאקטור מקו שבפורט קונדור. נראה כאילו לא נראה אחד את השני לזמן מה. כי אני מניח שזאת פרידה. היי, למה אתה כזה מוכסב? סוב לך שזה יפקד ממני? אני אוהב אותך אחי, אבל ידעתי שאתה יכול. הייתי עסיק לצחור. זאת הבחורה הזאת בסמטות שאתה חושב עליה, נכון? אין לי שחוץ את זמן, נכון? אתה שתראה אותה לפני שאתה הולך. אל תג לגבי זה, אני אסביר הכל לסביורת. אוקיי, עכשיו אני מודה, אני... ראיתי שהייתי צריך לראות את התשובה הזאת מראש. כדי שזה יאפשר לי ללכת להיפרד מיריף, ונראה לי להכין לה גם את מריצה השווה עם החומרים האחרים שיש לי. דרך אגב, מה עם הפתק שהיא נתנה לי מופיע בכאן? כי יש לי עוד חומרים שווים להכין זה. ויש לי גם את זה שזה נראה לי גם קשור, אבל אני לא יודע על פתוח. כיסו בוא נלך לארי. זה מוזר שהמנגינה בעניין של שינה הפכה להיות כזאת עם המנגינה. הרשמי של שינרה מפיינל פנטסי 7? אני אפילו לא זוכר מה היה מקודם, אבל אני יודע בוודאי שזה לא מה שזה היה. מה קיבלתי? חדשות משינרה. ניתוח של ההתקפות שבו זמנית. הגענו למסקנה שההתקפות המשולבות בחמש מקומים, כל ג'ונול וקוסטה דה לא סול, היו פעולה של ארגון אנטי שינרה. המטרה שלהם הייתה לשחרר הרבה מהאנשים שלהם שכלואים אצל שינרה כדי להראות את הכוח שלהם, אבל תודה לתגובה המהירה של חברי סולדר המצב נכנס לשליטה. אפילו בג'ונון המטרה של התקפה הכי כבדה הנזק היה מינימלי. מעניין, אז מה זה? זה אבלנץ' עשו את זה? לא, עוד אימן דוח על התקציב, אחרי שניהולים מעמיקים על ידי מחלקת הנשק, אבי טיפוס של הדור הבא של הנשקים, הם מוכנים והולכים לבדיקות באשפסיתאות. ברגע שייצור המוני יפוך להיות אפשרי, נוכל להוריד את כוח אדם, את עלות כוח האדם, משמעותית, בכך שנוציא משמעותית מספר הפעילים. עם ציפיות רבות לנשקים החדשים, אנחנו מכריזים על השינויים הבאים בתקציב. מחלקת הביטחון 7 מיליון ג'יל במקום 10, מחלקת הצבא 11 במקום 8. אז מעלים את התקציב של הלחימה ומורידים את התקציב של האבטחה. הנה המריצה הדפוקה שלנו. אוי. עוזק, סיימת עם עבודה כבר? אני באמת קיבלתי משימה חשובה. אני צריך לעזוב את מידקר לקצת עצמה. מתי תחזור? אני ממש לא יודע. או, אני יכולה להתקשר לך? כמובן. עוד בגיעה עבודה, תהיה ממש קלה.
אני אחזור ממש מהר. היי, בוא נתחיל עכשיו. מה, נתחיל מה? נתחיל למלא את הסיטות בפרחים. זה חורה קצת. כן, זה ממש חמוד, אני אוהב את זה. אתה חושב שנמכור הרבה פרחים? אף אחד לא בא. שני לזה קצת זמן, הרבה אנשים יבואו, תראי. אני חושב שאולי בגלל שהמריצה לא נראית כל כך נחמד. או, לקוח! אתה רוצה לקנות פרחים? 10 גיל לזר. זה עסקה יום אחד, לזמן יום אחד, מוגבלת ליום אחד. אתה הולך למצוא מחיר יותר טוב בשום מקום. הלקוח הזה יקנה אם נוכל להוריד את זה ל5. בטח, כל מחיר זה בסדר. אנחנו יכולים להיות קצת יותר אגרסיביים מזה. אני אדון איתו לגבי 7. אבל על הכוח הזהב. אז אתה מצטער הרי. למה אתה מצטער? אני כל כך נהנץ בגלל שאתה הייתי כאן. איזה אקטירי עוד לקוח. סן. Don't worry about Aerith. Protecting the subject is part of surveillance duty. You're the only one I can depend on. Hey, why are you laughing? I'm counting on you. מה לגבי המריצה החדשה? או, אתה חזרת. יש לך מזל ספר עוד עדיין לא כאן. מה אתה הולך לעשות? אתה הולך פשוט לחכות כאן? לא, אני צריך עוד קצת זמן. אני עדיין לא סגור לגבי לבנות את המריצה המשוכללת. יש לי עוד כלים לקנות מריצה. אני חושב על זה, כן, זאת הייתה המנגינה ששמענו במניין של שימוע בהתחלה. המנגינה ששמעו ברחוב. אז החליפו את זה למדינה של שימרה פה. צריך שנתנו לי עוד זמן עכשיו, כי אני באמת חושב ש... אם אני הולך לקנות את המריצה השווה, אני אפספס את זה. רגע, היא תהיה כאן או בפארק? איפה היא תהיה הרי? גם יש פה את הדרה... את השיבוי טנג'יל הזה שלא התעסקנו פה. כן, היא פה. עדיין יכול להסתכל למעלה. הוא לא זז. מעניין. זה היה כשלך הרבה חפצים שווים. הנה, כלי מיטריל ועץ אגוס, נראה לי. וגלגלים מיוחדים. ו... מגזין החודשי של הפנייה. אם משתמש בכלים האלה, בחומרים האלה, אולי נוכל להכין מריצה חדשה. ייי! אולי אחר כך אני יכול להשיג עוד כלים בשביל מריצה עוד יותר שווה, אבל זה אני כבר לא בטוח. מה את חושבת, אלי? אני מניח שאת רוצה את זה יותר חמוד, נכון? אחד הזה חמוד. אני אוהבת אותה מאוד. זה הכי טוב עד עכשיו. אוקיי. אוקיי. בואו נוציא את המריצה הזאת החוצה למכור קצת פרחים. היום אנחנו נצליח למכור פרחים, כי לא נראה שזה מריצה עם מה שדווקא את המחיר עוד פעם. כן, זה ממש נחמד, אני אוהב את זה.
אתה חושב שנוכל לפקוע הרבה פרחים? כן, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. וואו, זק, הפרחים הם ממש הצלחה גדולה. אמרתי לך, נכון? בקצב הזה המריצה תתרוקן בקרוב. אוי, איזה פרחים יפים. אמרתי שפרחים, כי ארית היא זו שטיפלה בהם באהבה ובהשקעה. באמת? טוב, אני חושבת שזה נפלא לראות את הפרחים האלה גדלים בכל הסמטאות. כן, זה החלום שלי ושל ארית. לא רק הסמטאות. אנחנו רוצים למלא את כל מדגר בפרחים. אם יכולים לגדול תחת השמיים הכחולים, אני בטוח שהפרחים יפרחו בכל רחבי מדגר. למה היא נראית עצובה קצת? זוכרת מה ששאלתי אותך בעבר? לגבי האם הפרחים יגיעו לעיר למעלה? זה היה מפחדת מלראות את השמיים? כשאתה תחזור במשימה שלך, בוא נמכר פרחים מתחת השמיים ביחד. אני לא אפחד אם אתה איתי. כן, אלך איתך, זאת הבטחה. תודה, זק. או, שמח שעשיתי את זה. מה לגבי השיפוט הזה? כאילו, מה הסיפור שלו? טוב, בוא נלך בחזרה לקונסל ואני נגמור עם הפרק הזה, אני חושב. וואי, הלוואי שהיה המשחק הזה פאסט טראבל. אוקיי, חזרתי לכאן. ופה נגמר המשחק של פעם, אני אדבר עם קונסל, גמור את הפרק לדעתי, ואתחיל לשאת הפרק הבא. בינתיים, אל תשכחו להגיד, נרשם לערוץ, נשתף את הסרטון. ועד ביי.